שלום כולם, כאן יפה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. הפעם לזמן שבין ה-25 לספטמבר ל-3 באוקטובר 2021, ופה אני מדברת על כל מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אנחנו חייבים וחייבות לזכור שהמפה של השמיים, או איך שהשמיים נראים באותו רגע, גם משחק עם מפת הלידה האישית שלנו. ולכן יכול להיות זמנים או ימים שבהם אנשים אחרים יהיו מאוד לחוצים, אבל לנו יהיה יום מצוין, וההפך. מאוד תלוי איך הדברים משחקים עם המפה שלנו, אבל בדרך כלל יש אנרגיה מסוימת בשמיים ועליה אנחנו מדברות. אז ה-25 לחודש יש משולש מדויק בין כוכב האנרגיה הזכרית מאדים לבין שבתאי, השופט הוותיק, ואת המשולש הזה אנחנו מרגישות כבר בשבוע האחרון, אולי אפילו בשבועיים האחרונים, ונרגיש אותו גם בשבועיים הקרובים. זה משולש שגורם לנו לפעול בצורה הרבה יותר ארוכת טווח, הרבה יותר בוגרת, הרבה יותר אסטרטגית ממה שאנחנו פועלים בדרך כלל. זו השפעה שיכולה לגרום לנו או להקל עלינו, לעקוף ולהתגבר על מכשולים ואתגרים שעמדו בדרכנו. יום אחרי זה, ב-26 לחודש, הירח מצטרף למשולש אוויר גדול, השניים האלה, נוצרים שם גם שני עפיפונים, אחד עם הדרקונים ואחד עם חירון, והשמש. והזמן הזה הוא זמן קסום. קודם כל הוא זמן מצוין להבנות, הוא זמן של הבנות שגורמות לנו לפעול בצורה יותר חכמה, ולכן להתקדם קדימה בצורה יותר קלה. כלומר, ההתקדמות קדימה כאן מבוססת באיזשהו מקום על התמודדות עם הקשיים, עם הפצע, עם הכאב, לא התעלמות ממנו, והחכמה דרך הטראומות של העבר, אפשר לומר, ולמידה מה לא לעשות יותר ממה כן לעשות, או איך לעשות יותר נכון. ה-27 לחודש זה היום שבו מרקורי נכנס לנסיגתו. הוא יישב בנסיגה עד ה-18 באוקטובר, אם אני לא טועה, ובעצם הוא עושה את הנסיגה שלו בין המעלה ה-12 או העשירית אפילו של מזל מאזניים ועד המעלה ה-25 של מזל מאזניים. כשיש לנו זמן של נסיגת מרקורי, במיוחד זאת במזל אוויר, במיוחד במזל של מערכות יחסים, זה לא אומר שאנחנו צריכות להפסיק את החיים שלנו, את מה שאנחנו עושות, פשוט לשים יותר לב לפרטים הקטנים, להבין שהם קובעים פה, וגם להבין שזה זמן של יותר נפילה של הסימונים עיכול של המידע שכבר יש לנו, לאו דווקא הוספה של מידע חדש. זה זמן של להתכונן למחזור חדש באיזשהו מקום של פעילות. אנשים שרוצים לחתום על חוזים, לקנות מכוניות או כלי רכב בזמן הזה, בסדר גמור. אין משהו שאומר אל תעשו את זה, רק תבדקו, הכל טוב טוב. אז מה עוד יש לנו ככה? זה היה 27 לחודש. חוץ מזה, 27 לחודש הוא יום של שחשוב שנשבור בו על טקט, שנדע את המידה הנכונה של דברים, שלא נחצה גבולות. 29 לחודש, 28 הוא, אין לי הרבה מה להגיד עליו, 29 לחודש, יום שיכול להיות קצת קשה רגשית, יום לעומת זאת עם המון השראה, ויום שהוא טוב להתקדמות בתחום העסקי, התקדמות בנושאים שמייצבים את החיים שלנו לאורך טווח. שתי השפעות ארוכות טווח שקורות ביום הזה באופן מדויק, אחד זה ונוס, כוכב מערכות היחסים והכסף במשולש לנפטון, כוכב האשליות, והשמש במשולש לשבתאי. כשהשמש במשולש ושבתאי, השמש במאדים צמודים כרגע, שוב, זה מוסיף ליכולת שלנו להיות בוגרות ובוגרים, אחראיות ואחראים, לפעול בדרכים שמבוססות על הניסיון שלנו ופועלות בתוך החוקים שאנחנו כבר למדנו שטובים לנו. וכשוונוס נמצאת במשולש של נפטון, יש המון השראה, המון דמיון והמון יכולת לרתום את הממלכות הניסאות האלה לכדי פעילות יצירתית או רוחנית, או פשוט כדי להתגבר על בעיות בעולם היומיומי בצורה יצירתית מאוד. אז יש לנו שילוב יפה מאוד בשמיים בעצם, בשבוע הזה, בין דמיון, יצירתיות ורוח מצד אחד, ובין פרקטיקה וריאליזם מצד שני, וזה אחד השילובים הכי יפים שאפשר לראות. ב-30 לחודש ונוס תעמוד במרובע
ליופיטר, וכשקורה הדבר הזה, אז קודם כל אנחנו יכולים מאוד ליהנות בתוך מערכות יחסים, אנחנו יכולים גם להרוויח יותר כסף, אבל אנחנו יכולים גם להוציא יותר מדי כסף, ואנחנו יכולים גם להגזים במה שאנחנו לוקחים על עצמנו. כלומר, פה עמידה הנכונה, הגבולות הנכונים, אחריות לא להגזים, תביא את התוצאות הטובות ביותר. יום אחרי זה גם מרקור יהיה ברובה לפלוטו. דיברנו כבר על ההשפעה הזאת, זו השפעה שחוזרת בתוך הנסיגה, זה זמן של גילויים של דברים, זה זמן של חשיפות, זה זמן שעוד פעם כל תורות הקונספירציה יכולות לעלות, זה זמן שבו כדאי מאוד שאנחנו נסתמך על עובדות, לא על דברים שהם לא מספיק מבוססים. צריך מאוד להיזהר בזמן הזה, לא להיות אכזריים בביקורת שלנו, לא כלפי עצמנו ולא כלפי אחרות, לשים לב למילים שלנו. בשני לחודש, ונוס, כוכב מערכות היחסים, יעמוד במשושה לפלוטו, הטרנספורמטור. זו השפעה שיכולה לגרום לנו לחוש שיש לנו יותר יכולת, שאנחנו יותר חזקות, שהיום יש לנו כלים שלא היו לנו בעבר, יכולות שלא היו לנו בעבר, תובנות שלא היו לנו בעבר, שיסייעו לנו בעצם לעשות את הטרנספורמציה שאנחנו מחפשות ולהגיע אל השלב הבא. ובשלישי לחודש, השמש ומאדים יעמדו במולות לחירון. זו השפעה שמתרחשת פעם בשנה עם השמש, אבל פעם בשנתיים וחצי עם מאדים. אז זו השפעה יחסית נדירה, וכשהיא מתרחשת בשמיים, קודם כל זה זמן מאוד מאוד רגיש, זמן שאנחנו יכולות להרגיש יותר פגיעות ופגיעים, זמן שאנחנו יכולים מתוך הפגיעות הזאת להגיב בצורה חזקה מדי, זמן שמאוד צריך לשים לב, לא לפגוע באחרים, לא לפגוע בעצמנו, ולהתרכז בריפוי, בריפוי עצמי, בריפוי של אהבה לעולם ולעצמנו, בריפוי של העשייה שלנו, של הפעולה שלנו. אולי אנחנו נוכל לראות הרבה יותר בחדות מה מזיק לנו בחיים, או מה בעצמנו מזיק לנו בחיינו גם כן. אני רוצה להזכיר שבשלישי לחודש נפתח קורס וובינרי למתחילות ומתחילים. אם אתם רוצות ליהנות מ-35% ההנחה, יש לכם 5 ימים לעשות את זה. בראשון באוקטובר המחירים עולים חזרה. ליצור איתי קשר, השקופית בסיום הסרטון. אני רוצה להודות לכולכם שאתם מגיבות, מגיבים, משתפות ומשתפים. זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. שיהיה לנו שבוע מצוין, שנחיה הרבה מצגשג, כניה פיילר. להתראות.